זמן קצת כדי להתאושש. אחרי הניצחון של אשדוד אתמול, הפועל ירושלים נותרה הקבוצה היחידה בליגה ללא ניצחון. בהרכב הפותח. הרכב של אבוקסיס, הרכב קצת מפתיע, גם קישור של סורו, יונה ואשכנזי שתומע בחוץ, אבל שינוי התקפי, מוותר על בלם לטובת קשר. אביעד שילוח הוא השופט הראשי הערב. הנה הוא עם הצוות שלו. מחכים כרגיל לקפטנים ללחיצות הידיים. השט שלא פתח במשחק האחרון נגד מכבי תל אביב ודגני. בעמדת עבר ישבו זיו אדלר ומשה בוחבוט. ודיברנו כבר על השינויים בהפועל ירושלים. מתן חוזז חוזר להרכב הרכון הפותח אחרי שקם מהספסל נגד מכבי. בעצם שני שחקני הכנף, קפיטה וחוזז. קפיטה מצ'אפ מעניין על בן ביטון, יכול להיות שזיוורי ירצה שילכו. לא עשתה בשני המשחקים האחרונים בליגה, ואנחנו נראה עם המערך שמעלה יוסי אבוקסיס היום והצורה שבה התפתח המשחק יביא את ביתר להכניע את נדב זמיר, שנמצא עוד פעם כמו לפני שלושה ימים במשחק נגד מכבי תל אביב בשערה של הפועל ירושלים. כן, מחליף את אדלי שלא פתח טוב טעונה, גם בעונה שברה לאדלי הייתה פתיחה לא טובה, ואז שבי החליף אותו. גם זמיר מקבל תדמות, שוער צעיר ומוכשר שגדל בקריית שמונה. לבית, לבית! אנחנו בדרבי ירושלמי, כאמור, הפועל ירושלים ניצחה בגביע הטוטו את ביתר העונה, אבל מאז שחזרה לליגה היא זכתה רק בניצחון אחד מחמישה דרבים בליגה, וזה קרה בעונה שעברה. כדור אצל אורי דהן שמחר יחגוג את יום הולדתו ה-24, לידו מורוזוב, ומספר 21 הוא עדי יונה בן ה-19, מקבל את הדחיפה הזאת ממתן חוזז. שחקן מצוין הדיונה, וגם מבחינת ביתר ירושלים והבוקסיס שנותן לו את הקרדיט, זה כיף ששחקן בית מחלקת הנוער של ביתר איבדה מערכה בשנים האחרונות, והנה הדיונה באמת תוצר מאוד משובח של המחלקה, והבוקסיס מאמין בו ונותן לו את המקום בה. עשה גם את הבחורה שלו במדעי הנבחרת הצעירה בחודש שעבר, הרוויח את זה ביושר. מוזי עם הכדור החופשי, גני על הריבאונד. מוזי שירד עם קריית שמונה בעונה שעברה, מקווה לא להגיע למצב הזה עם ביתר ירושלים. ועכשיו סדריק מנסה לשלוח בין שניים, יופי של כדור, אבל לא נראה לי שהייתה כאן עבירה. לא הייתה עבירה, שילוח זיהה נכון. קפיטה לא נפל טוב, אז גירה נהדרת של בן ביטון, שהלך עם קפיטה מעמדת המגן הימני, וזה מה שצריך לעשות במעבר. פה יש מעבר כתף על כתף. קפיטה פשוט נופל עם היד ישרה, ושאתה נופל ככה, כל האזור העליון באזור הכתף נמתח, אבל נראה שהוא בסדר. אבל שפול המסירה הזאת. כן, מהלך טוב בכלל היציאה של הפולמר של הבית הטובה, סדריק. ניסה למצוא שם את קפיטה, שעשה תנועה טובה, אבל ביטון התגבר עליו. קפיטה שמגיע להפועל ירושלים מהליגה השנייה בפורטוגל. הוא אנגולי, ובחודש הבא, חודש ינואר, הוא יהיה בן 22. נדב זמיר כאמור, משחק שני אצל זיו אריה, אחרי 7 הופעות בקריית שמונה. ביבן. אחת משבע ההופעות של נדב זמיר בקריית שמונה הייתה 3-3 נגד ביתר ירושלים. השוער לא יוצא, אבל עדיין עומד שם סילבה ומחכה ומצליח לחסום את הכדור, ועוד מהלך טוב של הפועל ירושלים עם מסירות מהירות, אבל סילבה. כן, ואמרתי בתחילת השידור שזה המצ'אפ שהפועל ירושלים תלך אליו. קפיטה הרבה יותר מהיר מביטון, היה קרוב מדי לסילבה, היה חייב לעבור אותו, למשוך את הכדור, ובכדור השני קודם כל חוזז יכל לבעוט בשמאל, עדיף לפרגן. סדריק
יופי של כדור לצד שמאל. שאלה אם מצד שמאל יגיע כדור טוב לאמצע. לא הגיע לאמצע, אבל שחרר שם ביתה כאשר הוא חולף. תדר איתו, לא מצליח בפעם הראשונה למנוע מנו את הכדור. תראה, שלושה שחקנים סוגרים עליו והוא משאיר אותם מאחור. אתה יודע, לפעמים שבאים עוד שחקנים זה אפילו קצת מפריע, כי אם אין תקשורת טובה אז אחד משאיר את הקו. בן ביטון היה אמור לפתוח לו את הקו כדי שהוא יקבל אותו על רגל ימין, פתח את האמצע, הוא עבר גם את אשכנזי. הצלה של סילבה יוצאת מן הכלל, הכדור כאן קופץ, קפיטה ניגש יפה לכדור, סילבה עם יד חזקה סוגר את הקצר. העונה עם שני ניצחונות וארבעה הפסדים, בעונה שעברה הייתה עם ניצחון אחד וחמישה הפסדים, אבל אתם זוכרים, ביתר התאוששה יפה ולא הייתה רחוקה מלהיכנס לפלייאוף העליון בעונה שעברה. זה לא צלח לה ברגע האחרון, נתפס באופן חוקי. ביטון עובר יפה, מרים את הראש, מחפש את המסירה, מוצא קרן. איזה איבוד כדור, וזה יכול להיות השער הראשון של ביתר, אבל הכדור של פריידי הולך גבוה מעל השער. ברקוביץ', תראו כמה שחקנים צהובים יש שם, אף אחד לא מצליח להגיע ולייצר ביתה. לעומת זאת ביתר, הפועל ירושלים בהתקפה מתפרצת של שניים שנעצרת בעבירה ששווה צהוב כמובן. ברקוביץ' חזר פה במקום ביטון שהיה גבוה, אין לו סיכוי במהירות. קפיטה גם יודע לדחוף את הכדור ברגע האחרון עם השפיץ. והנה, שילוח עם הצהוב הראשון של הערב. צהוב ראשון, אנחנו יכולים רק לקוות ש... המשחק הזה יהיה המשחק הראשון במחזור אמצע השבוע בלי כרטיס אדום. היו כרטיסים אדומים בכל ארבעת המשחקים אתמול. בכלל, מאז שחודשה הליגה בשבת, שמונה כרטיסים אדומים. אתה יודע, הרבה פעמים רמי, זה מראה על חוסר חדות. חלק מהכרטיסים גם הגיעו בסוף, זה גם עייפות. הקבוצות האלה, זה לא רק שהם לא שיחקו חודשיים, הם לא התאמנו סדיר, בטח בחודש הראשון. והרבה פעמים זו תוצאה. חלק מהפעמים. כן, 36 דקות. איזה יכולת, קפיטה. תראו מה הוא עושה. הוא מוסר, וזה היה צריך להיות שער, אבל אופק ביטון, עם תנועה טובה וכניסה טובה, רק הפעיטה, לא לעניין. אבל... ההחמצה הייתה של אופק פיתון, המהלך היה של קפיטה. הוא עכשיו עבר ימינה, עבר פה את מורוזוב, שוב מוזי גולש, הוא חייב להפסיק עם הגלישות, זה מאוד מסוכן, הוא גולש גם מאחור, למזלו הוא לא פגש את הרגל של קפיטה, אבל קפיטה פה מראה מגוון יכולות נהדר, גם הוצאת הכדור הייתה טובה, אם אופק פיתון פותח הגליים יכול להיות שסדריקה מאחוריו, הוא יכול להגיע למצב יותר טוב. פריידי! אין קרן, אומר הכוון. פריידי עם עוד ניסיון שלא צולח. קפיטה. יונה דגני שחר ימינה, שחר ימינה, אילוש פער, אילוש ביטון וואי ליב, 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 ליב Come on, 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 come on,
פיבן. פועל ירושלים יודעת מה היא עושה. היא הולכת אל קפיטה. קפיטה עם הכדור, וגם זה בחוץ. לא יאומן. תלמי. קפיטה זהב בפה. הוא שם את הגוף למורוזוב, מורוזוב לא מסתכל עליו, רץ לאחור, לא עושה חצי תפנית, וגם ההחלטה למסירה בתזמון מצוין. שמע, מה עוד מבקשים מחורה? קפיטה עם כדור על הרצפה, נוח, חוזז יש לו מספיק זמן אפילו להיפתח לשמאל, אבל הוא מפספס את המסגרת, והפועל ירושלים מפספס את זה. תכונה נהדרת לשחקן כנף לדעת לעשות את הדברים בשני הצדדים. יונה עובר, אבל נדחק אל הפינה. פריידי, שולח את ביטון, עובר יפה, מחזיר לפריידי, זה יהיה כדור קרן, ביתר לא מוציאה את הכדור, ועבוד לה. שריקת הסיום של המחצית הראשונה, 0-0, אופיר קריאף הוותיק, בן ה-32. עידן דהן מהצד השני בין ה-22 בהפועל ירושלים. כן, גדל באשדוד, זרק גם באדומים אשדוד בהמשך, שחקן מאוד מאוד מהיר, כנס בצד ימין, קפיטה יחזור לצד שמאל, סייף שם במחצית, קריאף, שהוא קבל את סיירת הקפטן עכשיו מדגני, הצטרף לסורו במרכז הקישור, זה קצת ישנה את המבנה של הקישור, שניים ואחד במקום אחד ושניים, שני אחורים ויונה לפניהם. גם החילוף של שוע כמובן מובן לחלוטין. ביתר ירושלים לא כבשה בשני המשחקים האחרונים שלה. עדיין לא כובשת גם בדרבי. בפעם האחרונה שביתר ירושלים לא כבשה בשלושה משחקי ליגה רצופים, זה היה לפני 3.5 שנים. לא שכיח את זה ביתר ירושלים רצף כזה. הפועל ירושלים כבר הרוויחה קרן, תרגיל פתיחת משחק יפה. למרות שהתרגיל יפה, לא מוצאים כדור. הנה הוא הגיע. יאללה, יאללה! קצר סימה, ידי. גייס, כמון! את הקרן ייקח יאו. חבר'ה, ריכוז, ריכוז. יונה עם ביתר, ויש כאן נבדל של פריידי. לא בטוח. קודם כל פה שוע עם פעולה נהדרת, עובר בין יאו לפיבן. כן, כנראה שכן, למרות ש... זה נראה מאוד קרוב. בן ביטון לא יכול להסתדר עם קפיטה, וברגע שהוא לא מסתדר איתו, זו הדרך היחידה שלו להתמודד. מעכשיו... הוא פועל פתח תקווה נכנס במחצית, פה יהיה לו קצת פחות זמן, אבל מה שכן, הוא נכנס בדקות יותר טובות של ביתה. שוע נלחם ומשיג את הכדור הזה ורוצה אותו בחזרה וכובר! ירדן שוע כובש ומעלה את ביתר ירושלים ל-1-0, 20 דקות לסיום, ולא סתם המצלמה הלכה קודם לאבוקסיס. שוע, סיבוב מצוין, אין פה עבירה, אם זאת הטענה גם הטעות של פרדה, גם אין פה נבדל, בוא נראה פה, גם פה אין, יופי של כדור של תומה, שני המחליפים, ושוע עם הסיום, הטענה של שחקן הפועל ירושלים לדחיפה, לטעמי לא מוצדקת, אבל תרזי תומה עם בישול, ואבוקסיס בעצם מביא את השינוי מהספסל, אז ששחקן פחות בכושר, עדיף להכניס אותו מהספסל, כמו שתומה עושה עכשיו, הייתה פה גם נגיעה ששינתה את הכיוון ולא אפשרה לזמיר להגיע. צהוב למוזי.
עכשיו יעשה החילוף, פריידי יוצא, ג'ורג' במקומו. איירון ג'ורג' מקוסטה ריקה. זה חילוף טוב של אבוקסיס, ג'ורג' נכנס, שהגנה קצת עייפה, פיזי, פריידי לא בלט היום. אלטמן. פרדה. פריידי יצא, אבל פרדה עדיין על המגרש. הנה הפועל ירושלים מתקרבת להזדמנות, יש כאן הכשלה על הקו. ואם זה על הקו זה פנדל. ותכף זה ייבדק, זה מה שיהו מבקש. הקו בתוך הרחבה וזה היה מאוד מאוד קרוב. בוא נראה אם זה על הקו או בחוץ. מאוד מאוד קרוב. בוא נגיעה קלה קלה קלה. לא, זה מחוץ לקו. אז אין פנדל להפועל ירושלים, אבל יש לה כדור חופשי. ועל ההכשלה הזאת דהן מקבל צהוב. מי זה שם? יאו ומי עוד? דן דהן ויאו ליד הכדור החופשי. שילה אחר סיים לסדר את היום בתוך הרחבה. האם זה הרגע הגדול של הפועל ירושלים? דן משאיר את הכדור ליאו שבועד גבוה מעל השם. הדקה 90, הנעת הכדור האורפית הזאת היא לא משרתת את הפועל ירושלים, אבל עיבוד הכדור הזה של שואה כן יכול לשרת אותה, רק שסילבה לא מוכן. וזה דווקא לקפיטה, קפיטה, אתה יודע, בסוף סוף ראה קצת שער. זובעת ולא ניסה ללכת אחד על אחד פה, שוע מנסה להשחיל לקפיטה בסיטואציה. תשמע, אם ביתר הייתה סופגת, אבוקסיס היה יוצא מדעתו, למה זה לא הכדור הלך ישר למרכז. חמש דקות, תוספת זמן. סדריק. פרדה. עוד כדור שהולך פעם אומנם למסגרת, אבל גם לידיים של סילבה. קרן להפועל ירושלים, אין אף שחקן באדום בתוך תיבת החמש כדי להמשיך את הכדור הזה. סילבה יוציא את הכדור ושילוח שורך. להפועל ירושלים מנצחת את דרבי הליגה הראשון העונה 1-0 בקושי. שום דבר קל לא הולך לביתר ירושלים העונה, אבל ניצחון זה ניצחון, 3 נקודות וקצת אוויר לנשום בתחתית.